my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound, like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, cause I had enough. כשאני חושבת על ענבר, אני ממש שמחה וכיף לי להיפגש איתה, וגם היא החברה הכי טובה בעולם. כשאני חושבת על ענבר, אני חושבת על ילדה סופר חייכנית. כשאני חושב על ענבר, אני חושב על המשחקים בקיבוץ כל חג. כשאני חושב על ענבר, אני חושב על הבשלנית הכי טובה. אז תמיד ככה כשאני חושבת עליה זה מעלה לי את הדמות שלה בראש, וכמו פייה כזאת היא תמיד מפזרת עליי אנרגיות. היא כניעה לתכתיבי החברה, כזה אני מרגישה שענבר מאוד הולכת אחרי מה שהיא חושבת ומאמינה ונוח לה, גם אם זה לא תמיד מתאים למה שהחברה מצפה או המשפחה מצפה, באופן כללי הסביבה. אני חושב שענבר היא ילדה שגדלה לנערה, שנאמנה מאוד לעצמה ולדרך שלה, קשובה לעצמה, ומקבלת החלטות בצמתים השונים שטובים לה וגורמים לה לצמוח ולגדול ולהתפתח. יש לה יכולת כזאת, ככה לומר את מה שהיא רוצה, לבקש את זה, בין אם זה את תשומת לב, בין אם זה את הבמה שלה, והיא צודקת, היא באמת ראויה לזה. 3 תכונות שהן הכי ענבר. 1, את ממש נדיבה. 2, את ממש חכמה. ו3, מאוד נחמדה. עומר, מה הכי כיף לך לעשות עם ענבר? לשחק איתה. כן. שענבר עושה לנו כל ימי שישי או שבת צריף שיתוף, וזה כמו שאנחנו יושבים על השולחן והיא מכינה לנו אוכל והיא מכינה לנו כזה תפריט, והיה לי טעים מהאוכל הזה. מאוד כיף לי לשחק איתך במשחקים, לצייר איתך, להפות ולבשל איתך ולרקוד איתך. הכי כיף לי לעשות עם ענבר, כיף לי ממש לצייר איתך סימני קריאה ולעשות איתך ניצחון יחדיו. הכי כיף לי לעשות עם ענבר, אז נראה לי מבחינת שנינו לשחק לגמרי. כאילו משחקים, שם קוד, אסור, קטן, כל משחק שיש, פשוט כיף. ממש טובה בשם קוד. להיות איתה ובחברתה. פעם אחת עשינו סרט, אני, ענבר ומעיין, שקוראים לו אהבה נצחית, שאני וענבר אבות המעיין. גם את מעיין. מה סימן ההיכר שלך, העדינות והמתיקות שלך? ענבר היא שילוב קסום ומיוחד בין עדינות ורוך לבין נוכחות ברורה שיודעת את עצמה, שבטוחה בעצמה. האופן שבו היא מבטאת את עצמה הוא כל כך עשיר
ומיוחד, זה כאילו כל המנעד של רגשות זמין לה ואפשרי לה, והיא יכולה להביא את עצמה כמו שהיא, באשר היא, וזה מדהים בעיניי, כי זה בא יחד עם המון עדינות ורגישות ומתיקות. חיבוק, צחוק, סימן ההיכר של ענבר בעיניי זה העיניים הנוצצות שלה והחיוך הנעים. מה ענבר הכי אוהבת לאכול? המאכל כשאני רואה אותו, אני חושב על ענבר זה סושי, כי היא תמיד ממש אוהבת סושי, ואני מחכה שנגיד בימי הולדת ודברים כאלה. מה המאכל האהוב עלייך? ללא ספק שוקולד. ואולי במיוחד השוקולד פיל עם השוקולד חלב. מאכל שמזכיר את ענבר מבחינתי זה השחורים הקטנים של המעורב, שתמיד היא הייתה אוהבת לאכול אותם, שהיינו שומרים לה במיוחד, זה מזכיר לי. אם ענבר הייתה דמות מסרט, סדרה או ספר, מי היא הייתה ולמה? היא הייתה בלשית, כי היא מאוד אוהבת, היא כאילו אוהבת לחקור והיא תמיד מגלה דברים. אם ענבר הייתה חיה, איזה חיה היא הייתה? לביאה דם. בכלל. אם ענבר הייתה דמות מסרט, סדרה או ספר, היא הייתה בטח נסיכה. מדברת ברוגע, ובאותה עת גם מנהיגה. קל. הנסיכה יסמין, שאלתי. יפה. אבל למה? כי יש בה עדינות כזאת, אצילות אפילו קצת. שקט, רוגע כזה, משהו נסיכתי. אז אם מדברים על נסיכות, אני חשבתי דווקא כזה על מואנה כזאת, כאילו זה חייבת להיות איזה מנהיגה, הדמות הראשית, אבל דווקא מנהיגה כזאת שקטה, שיודעת להוביל בדרך שלה, שאולי קצת מערערת מוסכמות. אבל מואנה זה בחוף, בחול. פחות חוף, בחול וים. ענבר יותר בארמונות. נכון. אז מה את חושבת שענבר תהיה עוד 20 שנה? אני חושבת שהיא תהיה שפית, כי היא מאוד אוהבת להכין אוכל. מעניין, כי אני דווקא חושב שבעתיד היא תהיה מתכנתת רובוטים. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו אולי בטוחים שתהיי בעלת משפחה למופת, אימא למופת, ואולי גם תהיי קונדיטורית, כי את מאוד אוהבת שוקולד. איפה ענבר היא תהיה עוד 20 שנה? היא תהיה שחקנית וזמרת בהבימה. ואולי כמו שירי מימון היא תבוא אלינו לניו יורק ותהיה על בימות ברודווי. היא תהיה שחקנית, אני חושבת, היא ממש אוהבת את זה, ומתי שעשינו את ההצגה של גיבורה קטנה, היא שיחקה אותה מהמם. ענבר תהיה מיכל ינאי. נכון. נולדה להופיע, אוהבת במה, אוהבת לשיר, לרקוד, אוהבת להפעיל ילדים. אני לקחתי את זה בקטע של להפעיל לילדים, כמו שמיכל ינאי עשתה לעינת נגיד, כאילו שתעשה כזה מפעילת אירועים, מפעילת ימי הולדת, דברים כאלה, נראה לי זה בול בשבילה. ענבר, אני מאחלת לך הרבה אושר, בריאות, אהבה, שמחה, מתנות ובלונים. את החברה הכי טובה בעולם, ושכל המשאלות שלך יתגשמו. מזל טוב. היי ברי, מזל טוב לבת מצווה שלך. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתצליחי בכל מה שאת עושה. אוהבים אותך הרבה. מזל טוב. אז מה נאחל לך ענבר? הרבה מזל טוב, שתמיד תעשי דברים שאת אוהבת, תלמדי דברים חדשים ומעניינים, תהיי מוקפת באנשים שאת אוהבת, שיהיה שלום עולמי, הרבה שקט ושלווה, ורק דברים טובים, והרבה נסיעות לחו"ל גם. שיהיה לך המון כיף, מזל טוב ענבר. שלום לענבר מקריית אונו, שלומדת באנתרופוסופי ואוהבת ג'אז ולאפות ולבשל כל מיני דברים מהאינסטגרם, יובל מלכי. רציתי לאחל לך בת מצווה שמחה ומאושרת. תודה שאת מאזינה לכל הפודקאסטים ולומדת ומסתקרנת בעזרתם גם. ואני מאחל לך בת מצווה מלאה במשמעות. זה באמת זמן כזה שאנחנו חושבים רגע על עצמנו ומה אנחנו אוהבים ואיך אנחנו בעולם הזה, איך אנחנו כל יום עושים אותו קצת יותר טוב.
העצה שאני יכול לתת לך היא פשוט לשים הרבה מחשבות טובות אצלנו בראש. הרבה פעמים יש לנו מין קול כזה שהוא נורא ביקורתי. הוא אומר, למה אתה עשית ככה ולמה ככה? צריך גם שיהיה לנו קול חברי בראש. קול שהוא חבר טוב. הוא אומר לנו, איזה יופי רקדת, איזה יופי עשית את זה, איזה יופי זה יצא, איזה יופי התאמצת. אז שיהיה לך קול טוב כזה בראש, ובת מצווה מאושרת. אנחנו מאחלים לענבר אושר, כושר, בריאות ויושר, כוח, מוח, ובעיקר לשמוח! אז זכיתי באחיינית מופלאה באמת, וממש מרגש לראות אותך ענברי מתבגרת והופכת לנערה, ואין לי ספק שההתבגרות הזאת קודם כל ממש עולמת אותך, ואין לי ספק שהיא רק תתמוך ביכולת שלך להגשים את החלומות שלך ואת כל הקסמים שאת באה לעשות בעולם שלנו. אז אני אאחל שהיא תהיה גם התבגרות מהנה ומלאת חוויות וחברויות טובות ועמוקות כמו שאת יודעת לייצר. ואני כאן בשבילך תמיד, אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. לא, ידעת, את הסרט הזה אני עושה לבד. כן, אני עושה אותו לבד. אני אחר כך. זה כבר מצלם. אחר כך. שלום, ענבר, שלום, יש לך בת מצווה. רגע, אני פשוט סיימתי לאכול את כל הפופקורן. אני אסדר את שלא בלגן. אני אוהבת, מה אני אעשה? זהו. בת מצווה? כמה שנים את כבר מאזינה לנו? מזהה את הכל? או את הפופקורן? תקשיבי, ענבר, איזה מרגש בשבילי לאחל לך מזל טוב לבת מצווה, אחרי שכל השנים האלה את נרדמת איתנו כמה לילות שאני לא אעלב שאת כאילו אני מרדימה אותך? מה, אני משעממת? אבל את נרדמת איתנו שזה גם מרגש, ואת נוסעת איתנו בדרכים שזה מרגש, ואת חושבת עלינו כשאת מטיילת שזה מרגש, וזה זכות בשבילי להגיד לך מזל טוב, כי אני מבינה שאת ילדה עם עולם מלא, מבשלת מהאינסטוש, רוקדת ג'אז, עטופה בחברות, משפחה מהממת שמכינה לך את הסרטון הזה, וחגיגות בת מצווה שיהיו מתוקות כמו פופקורן קרמל. אז מזל טוב גדול, ותמשיכי למלא את חייך שיהיו עשירים בתוכן, בסיפורים, בהיסטוריה, באוכל טעים, בכיף, בחוויות, במלא, ואני בטוחה שיהיה לך את היום הכי מרגש בעולם ואת הזיכרונות הכי יפים מהגיל הזה, שיהיה לך קיץ שמח ובת מצווה מהממת, וחוץ מהדבר הזה של להפוך להיות מבוגרת, אני עדיין לא התגברתי, אני לא יודעת אם שמים לב. אז מזל טוב, ובת מצווה שמחה. ביי. סליחה שלא הבאתי פופקורן. יוטבעת, אני באה. The story of my life, I take her home, I drive all night to keep her warm and time is frozen. The story of my life.